לילדה שלי יש סיכוי להיות מדענית. לילדה שלי יש סיכוי להיות רצינית. זמר, הוא יהיה זמר. הבת שלי באופן טבעי תהיה רואת חשבון. או שחקן, כדורגל. יש סיכוי שהבן שלי אוהב לרוץ. אולי הוא בכלל יחזור לקיבוץ. הבן שלי סקרן, בטח יהיה תחקירן. אצלי מסתמן שהיא תהיה מצחיקנית. אולי היא תהיה מורה לאנגלית. לי לא אכפת, מה שהוא יחליט. לילד שלי יש סיכוי להיות סטארט-אפיסט. לילדה שלי יש סיכוי לשיר. ולילד שלי יש סיכוי לחיות. אני קרין, אמא של מאור בן 2 ו10 חודשים. מאור חולה בסרטן קשה במערכת העצבים. לרפואה בארץ אין כרגע מענה, אבל בחו"ל יש טיפולים שיכולים לתת למאור חיים. הטיפולים האלה עולים $100,000, והסיכוי היחיד שלנו לגייס סכום כזה הוא אתם. תרמו עכשיו, ותנו למאור סיכוי. סיכוי לגדול, לשחק, לאהוב. סיכוי לנצח. סיכוי לחיות. לתרומות, חייגו 03-92-5055 או סמסו 10 ל-2525 ותנו למאור חיים.